אנשי הפאנל, להערות סיכום, בבקשה, אלק. שאל אותי יונתן מה אני חושב היום, והוא נתן את התשובה בעצם במשפט האחרון שלו. העובדה שהחוק, למרות ההתנגדות הגדולה שהייתה בהתחלה, התנגדות אולי יותר נפשית, פחות, גם אמיתית, אחר כך ההתנגדות הזאת גבה די מהר, ציבור הרופאים, אני חושב, קיבל את החוק נורא, השד לא נורא, אבל בעיקר בגלל זה שלעיתים לאמונות הפנימיות שלו. כשאתה קורא את המשפט הראשון, בעצם כל השאר זה כבר דברים טכניים. אבל הדברים טכניים, יש לנו דברים שאנחנו צריכים לתקן אותם או לא. מה שעזר, כמובן, זה גם השינוי ברוח הזמן, הוא כולל גם את הרופאים. עם שימוש לא במשפט פני הדור כפני הכלב, שהוא לא כל כך שימוש אמיתי, אבל במקרה הזה שפני הרופא כפני העם. השתנו כל מיני דברים. אני בשעתו לא דיברתי אל מורה בישיבה ופניתי אליו בגוף שלישי. כבר הבנים שלי קוראים לבני למורה בשם הפרטים, שנראה לנו כאילו לקודש. אותו דבר קרה בפטרנליזם די, גמרנו, הדור הזה של ה... לא רוצה לקרוא בשמות שמוכרים לכולנו, אבל הם דוגמאות מצוינות, במיוחד אלה שגמרו בירושלים. גם אלה נעלמו, במקומם בא דור ה-Y ודור ה-X ודור המילניום, שהם מתנהגים אחרת לחלוטין. רק הבוקר בדרך הנה שמעתי ברדיו מתמחה שמתלוננת על זה, שמכריחים אותה לעבוד 14 שעות ביום. אז אמרתי, וואי, איך שמכירים על זה, רק 14 שעות ביום. ומין, עכשיו לך נמצא לומד. בבקשה, תלי. אני אולי באמת רק שתי הערות קצרות. אחת, לגבי הרופאים כאויבי העם. אני באמת לא חושב, פרופסור הלוי, לא התכוונתי גם להגיד את זה בדרך הזאת, אבל העובדה היא שהייתה תרבות אחרת. בעצם, במידה רבה, לא העליתי על דעתי ולא ידעתי, כשהלכתי להיות מחוקק, שעל ידי חוק אתה בעצם יכול לעצב תרבות אחרת להתנהלות הציבורית שלנו. ובעצם זה היה הדבר שהתבקש, ולכן באמת עטתי על זה במעבר מהתרבות האמריקאית לאירופאית, אבל בינינו, הרי המדינה הזאת הוקמה על ידי אנשים שבלי שהם כפו כמעט על כולנו כמה דברים, גם לא הייתה כמה. מי שיודע את כל הסיפור על בן גוריון עם הקמת המדינה, מה זה? הוא כפה את זה על מפאי, שכפתה את זה על חירות ועל מפ"ם, שהתנגדו. וגם התנגדות הייתה לו בתוך המפלגה שלו. לא הייתה קמה פה מדינה, אבל זו הייתה התרבות שלהם. עכשיו, אני בטוח שהרופאים אז היו אנשי מוסר ואנשי ערכים, ואנשים שרצו לעזור לחולים בכל מעודם ובכל נפשם. אבל מה לעשות שהתרבות הייתה שהם אחראים על הגוף שלי ועל הנפש שלי באותה מידה. ואני מודה שהתקלתי בזה גם שלימים הייתי יושב ראש ועדת המשנה שטיפלה ברפורמה בריאות הנפש. שוב, נתקל באותם תהליכים, למזלי, השר אימד בסוף את הרפורמה הזאת, ואני מאוד שמח שהיא מיושמת, אני מקווה שהיא מיושמת טוב. אבל הערה שנייה, אני רוצה לומר, חוק לעולם לא פותר מהתלבטויות. אני אגיד לכם את זה בצורה הכי פשוטה, פה התלחשנו פרופסור אבירם לגבי מה קורה בחיל האוויר. אתם עשיתם את כל הדיונים האלה, בדיוק כמו שבחיל האוויר, או אולי למדו את זה מכם, היו עושים את מה שנקרא, או להפך. שהם היו עושים דיונים על תחקירים על תאונה שכמעט הייתה. ומזה למדו המון. עכשיו, למה אני אומר את זה? משום שבמובן תחום שני שאני מכיר אותו היטב מניסיוני, זה באמת התחום הצבאי. אנחנו פועלים על פי פקודות, אבל רבותיי, אין כמעט שעה בתוך תהליך לחימה שאתה לא עומד בפני התלבטויות. האם הפקודה כך, הפקודה כך, היא מיועדת לזה, מיועדת לזה, ואתה כאדם תמיד חייב לקבל החלטות. זה המקצוע שבחרתם, ואני מאוד שמח שבסוף בחרת ללמוד.
בבקשה. אני, כמו שאמרתי, חושבת שהחוק בעיקר ריכז במקום אחד חובות ואולי זכויות שהיו קיימות ממילא על הפרק, ואני חושבת שאחת ההוכחות לכך שהזירת ההתרחשות האמיתית היא באמת מחוץ לחוק, קשורה דווקא לנושא ההסכמה מדעת שהזכרת, יונתן. אמרת, בית משפט מפרש בהיגיון את הסעיפים בחוק וזה, אולי מפרש בהיגיון את הסעיפים בחוק, אבל ההתפתחות בנושא הזה אינה קשורה להוראות החוק, והחוק אפילו לא מטפל בכל הנושא של חובות הגילוי, למשל, על אפשרות לבצע סקירות פרטיות לגילוי מומים בהיריון, בהקשר להיריון ולידה, בכלל אין, לא תמצא, אם תסתכל בחוק, זה לא שם. בכל אופן, זה מה שהיה השינוי הדרמטי ביותר, הייתי אומרת, נושא של הסכמה מדעת של מטופלים, והוא שהביא לגל גדול של תביעות בתחום הזה, והוא התפתחות מחוץ לחוק. זאת אומרת, אני חושבת שהזירה האמיתית היא מחוץ למקום, ולחוק יש בהחלט ערך חינוכי, והוא ריכז חובות וזכויות, שאחרת אני חושבת שהיינו, מה שנקרא, חווים אותם בכל מקרה. אני חושב שנסיים את הפן הזה, כי אז אנחנו כבר קצרים בזמן. אני אומר משפט אחד, אמרת את המילה זכויות וחובות. אני חושב שאחד הדברים המרשימים ביותר בחוק זכויות החולה, זה החד צדדיות שלו. עכשיו, תמיד הרופאים צועקים, רגע, מה הזכויות שלי? זה לא מעניין, זה בכלל לא נושא לדיון. זה לא נושא לדיון. אבל מה שכן נושא לדיון, זה התופעה המדהימה הבאה. אנחנו עושים את חוק זכויות החולה שתפקידו לעשות העלהה של המטופל, כי הוא ייצור תבוני, רציונלי, אוטונומי. ומצד שני, לא יצרנו למטופל מפת דרכים שבו הוא אומר, תראה, אתה נכנס לטיפול הרפואי, הנה הן זכויותיך, אבל הנה מה שמצופה ממך כמטופל. אני חושב שחלק חשוב מאוד מהיכולת שלנו לעצב את העולם הרפואי בצורה קונסטרוקטיבית ולא לצורה לאומתית, היא לומר, מצופה ממך להתנהג באופן מסוים לצוות הרפואי שנטפל בך, מצופה ממך לדיין עם החולה, עם הרופא שלך או צוות המטפל, את התיאור הטיפול שלך, צריך להסכים. זאת אומרת, יש פה צורך שבו אנחנו רוצים ליצור דיאלוג אמיתי בין מטופלים. חוק זכויות החולה נוצר כתגובה לפטרנליזם. היום העולם המודרני של זכויות מטופלים עוסק באמירות כמו shared decision making, החלטות משותפות, joint venture, מי שיש לו ראייה קפיטליסטית של מיזם משותף, שזה אנחנו הולכים להבריא אותך, אותך. אני חושב שזה הצד הבא, בקשר הפספוס, זה בסדר, התחלנו ב-96, והדור הבא של חוק זכויות החולה צריך גם להכיל את אותה התפתחות, שהיא בעצם נותנת את המצע, אם תרצו, לשיתוף פעולה פורה בין הצדדים.